חדשות ספורט יום שני, 24 בפברואר, היום ב8:15 בערב, שידור ספורט 5, מכבי תל אביב מול הפועל תל אביב בבלומפילד. יש להתעדכן בכל המשחקים הנערכים בארץ בגלל המצב הביטחוני. במחזור הקודם הפועל תל אביב ניצחה 1-0 בטדי את ביתר ירושלים. אתמול באר שבע ניצחה בנתניה במשחק הרדיו שלה 3-1 את הפועל כפר סבא. ואתמול רעננה הפסידה 0-1 לבני יהודה. ביום שבת בליגת העל מועדון ספורט אשדוד הפסידה 1-2 למכבי חיפה. קריית שמונה ניצחה 3-0 את מכבי נתניה. חדרה הפסידה 1-4 לביתר ירושלים. הפועל חיפה ניצחה 2-0 את נס ציונה. היום בליגה הלאומית אחרי נצרת מול קטמון ומלפחם מול מכבי פתח תקווה. בני לוד מול ראשון לציון. כאמור יש להתעדכן במשחקים הנערכים בארץ בגלל המצב הביטחוני. כדורגל דבור נפצע וכנראה סיים את העונה, נאחל לו החלמה מהירה. כדורסל, היום ישראל מול רומניה במוקדמות אליפות אירופה. אתמול פולין ניצחה בבית הישראלי בחוץ. פולין ניצחה בבית הישראלי אתמול בחוץ את ספרד 80-69. עד כאן חדשות ספורט, המשך יום נעים לכולם ולהתראות.